גם אני שאלתי את עצמי למה לחזור. בוא נגיד את האמת, אם היו שואלים אותי לפני חודשיים או 3, האם אני מתכוון לחזור, הייתי אומר לא. אז למה שלמה? למה שלמה? אני מאמינה שהוא ישנה פה את הדברים והמחדלים, וכמה שאני הספקתי להכיר אותו בזמן הקצר, אני מקווה שכך זה יהיה. הניסיון אומר הכל, זה בגדול. עם ניסיון אפשר להגיע לתוצאות. למה שלמה? כי שלמה הוא בן אדם טוב, ושלמה הוא בעל ניסיון. למה לבחור בשלמה? הדבר החשוב ביותר בעיניי זה ניסיון. אני חושב ששלמה זה הדבר הכי טוב היום לאלפי מנשה, בגלל שאנחנו לא שוכחים מה שהוא עשה. אנחנו הולכים לקדנציה של שנה וקצת, ואם אנחנו רוצים להספיק משהו, כדאי לא להתחיל מאפס. אז למה שלמה? ערב טוב. ערב טוב. שלמה היה ראש מועצה הקודם, ונהנינו ממנו כל תקופת הקדנציה הקודמת שלו. דבר ראשון, בגלל שאני עוד מהדור הוותיק שגדל ביישוב, מ-88 למעשה, ומה שאני זוכר מהילדות שלי זה המון דברים טובים. הוא ייתן שגשוג ליישוב. שידר לנו המון אמביציה, המון רצון לעזור. נותן הרבה ביטחון מבחינת המקום שלנו פה בגבעת העל, שדורש התערבות מאוד עמוקה בעינינו. והוא בן אדם מקסים, והוא יודע את העבודה, הוא יודע איך לקבל את הכל. אין חכם כבעל ניסיון. הוא רק לא יש את הניסיון. במצב של המועצה כרגע, במצב הכלכלי שלה, אני חושב שרק שלמה יכול להציל את המצב. שלמה הוא בן אדם חכם, הוא בן אדם שכבר עשה בעבר את מה שצריך לעשות, אז יש לנו את העבר. בכלל, אני מאוד מאמין ביכולת שלו, גם הניסיון שלו בא לידי ביטוי. איך לקדם את היישוב במיוחד, ואני חושבת שאין יותר טוב ממנו. ואני חושב ששלמה זה הדבר הכי טוב היום לאלפי מנשה, בגלל שגם היא במשבר גדול מאוד, ושלמה יודע להוציא את כולם מהמשבר. כל המוסדות שיש פה באלפי מנשה, 90% מהם, זה הוא עשה אותם. זה מה שנראה לי לעניין של למה שלמה. שלמה מנהיג מנוסה. היחידי שיכול להתחיל מהמקום שבו זה נפסק זה שלמה. ההחלטה שלי לבחור בשלמה זה בגלל שאני אוהב את היישוב, ואני רוצה מאוד להישאר ביישוב, ואני מאמין באמונה שלמה שהוא ייתן לי את הגב להישאר פה ביישוב עם כל התרבות לילדים והאפשרויות לילדים. הוא מכיר את כל המטריה, והוא לא צריך ללמוד הכל מחדש, והוא יביא תקציבים כמו שהוא יודע להביא תקציבים. כלומר, הוא יביא תקציבים יותר מאחרים. אני מאמין שכן, כי הוא מקורב. הוא מקורב גם לראש הממשלה. המון פתיחות. הוא בן אדם טוב, והוא נאמן. מה הדבר הכי בולט אצל שלמה? באישיות. תשמע, הוא בן אדם צנוע, אני ראיתי אותו, בן אדם צנוע, הוא בן אדם מאוד נחמד. שהמערכת מלמעלה תהיה אכפתית לתושב, תהיה פתוחה לתושב, ואז זה נותן הרגשה לתושב שיש לו למי לפנות. דבר שני, כן לסבסד, אני לא מתבייש, סבסדתי את הלהקות, סבסדתי את להקות הייצוגיות, סבסדתי את התיאטרון, סבסדתי את להקת הנוער, סבסדתי את חבורת הזמר, וסבסדתי את זה הרבה. וזה היה מתנ"ס חי, וצריך לחזור לזה. זה שלמה. שלמה זה הטוב שלנו לילדים שלנו. תמיד בסבר פנים יפות, תמיד כל פעם שראיתי אותו, כל פעם מה שלומך, מה זה, ולמרות שלא היה בינינו שום קרבה, שום קשר של... הוא לא היה ראש מועצה בזמנים שאני הייתי, הוא לא היה ראש מועצה, לא הייתי צריך אותו, אבל תמיד שלום, תמיד... בן אדם מאוד צנוע, בן אדם מאוד נחמד. יש לנו את ההווה שהוא יעשה היום כמו בעבר, כי בן אדם לא משנה את חברותיו, ובעתיד חבל על הזמן אם נהיה איתו ביחד, כולנו ביחד, ויהיה נהדר. ואנשים רוצים מישהו שיכול להראות הישגים. ובמצב כזה רוצים להביא את האדם הכי מנוסה. עם ניסיונו הקודם כראש מועצה שהקים את היישוב, הוא ידאג בקדנציה זו להחזירו למושג של יישוב קהילתי מתפתח ומשגשג שכיף לחיות בו.